שובל לוי, קטה, שובל, תעודת הערכה זו מוענקת לך על מידותיך וערכים שהם נר לרגליך. אתה משמש דוגמה ומופת לכל הסובבים אותך. רגישותך, תבונתך, נימוסיך הטובים והחיוך המאיר, אלו הם רק חלק מנקודות האור שבך. אליהם מצטרפים נועם מניחותיך ואכפתיות. זו הסיבה שאתה מוקף חברים תמיד. שקדמותך ורצינותך הם הכישורים הבולטים בך, ולכן אינך מגיע להישגים לימודיים גבוהים. מחיר הגדולה הוא אחריות, אמר ווינסטון צ'רצ'יל. אכן, אינך מגלה אחריות רבה ומעשיר את חברי כיתתך. מאחלת לך הצלחה בהמשך דרכך. שגית אלבז, שרית לוי, שובל קיבל תעודה וגם את מקבלת תעודה. משפחה מצטיינת. כן, אהבתי את המשפט. מי שלא שמע את המשפט ששרית אמרה, היא אמרה, נולדנו להצטיינים. ואם כל אחד יזכור את המשפט הזה, אז עם כל חייו יעשה מאמצים וישתדל ויתמיד כדי להצטיין. קרין פרקוש, עינב הופמן, קרין פרקוש, נכון?